Your Excellency, we are very much privileged to have heard a very comprehensive, a very detailed discussion of the Israeli-China relationship, and your statement is very encouraging to the development of these relations. And once again, thank you very much. Part of your, a large part of your conversation was concentrating on the economic aspects. And none is better to discuss this than Shraga Brosh, who is the chairman of the manufacturers, president of the Israel Manufacturers Association, the largest organization, economic organization in Israel, the private sector organization. And so, Shraga, I invite you to. צהריים טובים, יושב ראש המכון מן ידלין, סיסטר אמבסדור, קהל נכבד, שלום לכולם. אני חושב שמערכת היחסים הכלכליים בין ישראל לבין סין חייבת להילקח אצלנו בחשבון כמערכת יחסים אסטרטגית. כי זה דבר אחד לייצא, לייבא, להביא השקעות מכל מדינה באירופה, ודבר אחר לחלוטין, לפתח מערכת יחסים כלכליים עם מעצמה כמו סין. ולכן בעיניי זאת שאלה אסטרטגית שראוי שדיון כזה יעשה, ואני משוכנע שאם ידידי השגריר אומר שהמכון זה המקום הנכון לעשות את זה, אז צריך במכון לעשות את זה, כדי שבסופו של דבר, מאותה תוכנית, מאותה ראייה אסטרטגית, מאותו גיבוש קו אסטרטגי, תצא גם תוכנית עבודה. כי עם כל הכבוד, לייצא למדינה כמו סין, 2.7 או 2.8 מיליארד דולר, שכמעט שניים מתוכם נעשה על ידי שתי חברות, כמו אינטל וכימיקלים, אז בואו נדבר על כל היתר. על כל היתר זה 700-800 מיליון, כשאנחנו מדברים על מעצמה כמו סין. יותר מכך, אני מאוד שמח על הסחר של כמעט 11 וקצת מיליארד דולר, אבל 8.5 מיליארד זה יבוא. אני ודאי הייתי רוצה להצטרף לחזון של השגריר, להכפיל את המספרים האלה בעשור הקרוב, אבל הייתי רוצה מאוד שנתקן ולו במשהו את היחס, כי שוו לעצמכם שנכפיל והיחס יישאר אותו דבר. ולכן השאלה בעיניי היא שאלה אסטרטגית. ועם כל הכבוד, ויש לי הרבה כבוד לראש ממשלת ישראל, אבל כשנוסע ראש ממשלה לסין, בעיניי זאת נסיעה אסטרטגית. וכאשר ראש ממשלה נוסע לסין, ואם המטוס שלו לא מלא באנשי עסקים ישראלים, אז יש פה החמצה אסטרטגית. אז נכון שהייתה, היה איזה פורום כלכלי של אנשי עסקים שבאו בנפרד, באחד מהמדינות שהוא עצר בדרך, או אחד הערים שהוא עצר בדרך. אבל מי שמכיר את סין יודע את ההבדל בין לבוא עם ראש הממשלה, במטוס של ראש הממשלה, למטרה מאוד ברורה שראש הממשלה מסמן אותה, לבין להגיע באותה הזדמנות לסין לכנס כלכלי עם השתתפותו של ראש הממשלה או בלעדיה. בסין זה משחק משחק קריטי. ולכן חייבים לגבש ראייה אסטרטגית, ואז כולנו, מראש הממשלה ועד אחרון אנשי עסקים שחושב שיש בזה הזדמנות, ינהג בהתאם. יש דיון ארוך וגדול וחשוב על הרכישות שהסינים עושים בארץ. יש כאלה שמצדדים ויש כאלה שמתנגדים, לא בכל דבר. בעיניי אין שום בעיה שחברה סינית באה ומשקיעה וקונה מניות בחברה ישראלית. יחד עם זאת, צריך להבין
שרוב החברות האלה מאחוריהן בדרגה ראשונה או בדרגה שלישית עומדת ממשלה. עומדת ממשלה סינית. ואז השאלה הופכת להיות אסטרטגית שוב. לא משנה לי אם בעל מניות של חברת ביטוח הוא אמריקאי, אנגלי, סיני או ישראלי. ממש לא. יחד עם זאת, יש משמעות. אם ממשלת סין עומדת מאחרי המניות, ממשלת ארצות הברית עומדת מאחרי המניות, ממשלת ישראל עומדת מאחרי המניות, יש כבר אינטרסים שונים ומשונים. לא בהכרח רעים, אבל יש אינטרסים. ואז צריך להבין את האינטרסים, את הסיכוי ואת הסיכון. ולכן אני טוען שההתייחסות, הפופוליזם הזה בעיתון, הסינים קונים, לא קונים, אני שמעתי גם איזה עיתונאי שבא ואומר, כל כספי הפנסיה שלנו יהיו בידי הסינים, אני חושב שמישהו נוטה להגזמות. כספי הפנסיה שלנו בטוחים לחלוטין, מי שלא יהיה בעל המניות של חברת הביטוח. אבל השאלה היא, אם אנחנו רוצים שממשלת סין תחזיק פה נכסים, וזה בהחלט יכול להיות שכן, ואם כן, אז איזה. חברות סיניות שעובדות בארץ, בעיניי דבר מבורך מאוד. יש להם הרבה ניסיון, הם עשו הרבה פרויקטים בסדרי גודל שונים משלנו, הם יכולים להתחיל ולסיים בזמן, הם יכולים גם להתחיל ולסיים בזה טוב. יחד עם זאת, הפרויקטים הזה יש שובל שלם של רכישות, שהשאלה מאיפה הן מגיעות. האם הסיני שבא לעשות פה פרויקט, מביא את הכל בקונטיינרים איתו לארץ, וזה הפרויקט, או שהוא רוכש פה בארץ, לפחות חלק משמעותי מאותם רכיבים שמהווים חלק מהפרויקט. הדדיות, אנחנו בסין. עד כמה אנחנו יכולים להשתתף בפרויקטים לאומיים בסין? לכאורה, הכל פתוח, כמובן שיכולים. יש לנו מה להציע? אני בטוח שכן. כל הצניעות, יש לנו בהרבה מאוד נושאים, יתרונות, אנחנו הולכים לפני הרבה מאוד מדינות אחרות, ולא דווקא סין, גם לפני אמריקאים בהרבה מאוד תחומים. אבל עד כמה אנחנו באמת יכולים להשתתף שם, ובאמת להביא אחרינו יצרנים ישראליים להשתתף כחלק מאותו פרויקט? שאלה גדולה. ולכן זה שוב פעם נושא לדיון בין ממשלת ישראל לבין ממשלת סין, שראוי שיתקיים לאחר שתהיה תוכנית אסטרטגית מה אנחנו באמת רוצים להשיג בפיתוח היחסים עם סין. מחירות שלנו לסין, יצוא לסין. אני יודע, ואני לא מדבר על השני מיליארד, אני מדבר על ה700 מיליון. כשאנחנו מוכרים לסין, ואני יודע פשוט מידיעה אישית, על מפעל שמייצר ציוד רפואי לסין ומצליח כמה עשרות מיליוני דולרים, וכשהוא הגיע לגודל מסוים, הוא נדרש להקים מפעל בסין. הוא לא יכול היה להמשיך לעשות ייצוא מישראל לסין. וזה בסדר גמור אם הסינים רוצים לעודד הקמת תעשייה מתקדמת בסין. אני חושב שאנחנו צריכים לשתף פעולה, זה מצוין. אבל גם אנחנו רוצים לפתח מפעלים ישראליים ולייצא לסין. פרוטוקול הפיננסי שנחתם כמובן הוא תשתית שאי אפשר בלעדיה על מנת לפתח את העסקים שלנו עם סין, גם על מנת לקבל ביטוח, גם על מנת לקבל הנחות במכס, גם כל מה שהפרוטוקולים האלה נותנים. הפרוטוקול הזה קיים, ואני חושב שניצול יעיל שלו יאפשר באמת להגיע לאותם יעדים. אני חושב שגם משרד החוץ, העובדה, הקים שגרירות, השגריר יושב פה עם 3 קונסוליות ברחבי סין. גם זה הייתה מלחמה לא פשוטה, אבל זה נפתח, וזה קיים. ולכאורה זה מעיד על הרצינות שממשלת ישראל מתייחסת לפוטנציאל של סין כמעצמה בפיתוח הסחר שלנו איתם או שלהם איתם. אבל עדיין אני אומר, כל הנקודות שנגעתי בהן, כל אחת מהן זה נקודה לדיון ארוך מאוד.
יש כמובן את הנושא של התרבות העסקית, והשגריר הזכיר. חבריי הטובים ביותר שהם עושים 100% ייצוא לארצות הברית, לאירופה, וגם למדינות אחרות, באפריקה, כשמגיעים לסין לא מצליחים לעבור. לא כי הסינים לא רוצים, לא כי הסינים לא עוצרים אותם, כי אנחנו לא מבינים איך עובדים איתם. אנחנו פשוט לא מבינים. וכשאתה לא מבין, אז אתה מבזבז אנרגיות עצומות במסע ומתן שלא הולך לשום מקום. לפעמים אנחנו חושבים שבאמת, כפי שהשגריר אמר, להסתחבק זה הדרך. אז זה בסדר להיות חברותיים ומנומסים ונחמדים. אבל עסקים עושים שמה אחרת. ולכן גם את זה נושא שצריך ללמוד, צריך להכיר. ואני מייעץ לכל אחד מחבריי שמסמן לעצמו את סין כארץ יעד, זה לא בושה לקחת קורס ולהבין מה זה, מה אומרים, מה לא אומרים, איך אומרים, למי אומרים, מתי אומרים. והעובדה שאם אנחנו מכירים מישהו חצי שעה, אז אנחנו מרגישים כאילו שכבר היינו איתו בצבא ובכלל עוד הרבה לפני זה, זה כנראה לא עובד שם. תרבות היא שונה, זה בסדר גמור, וחבל שאנשים ילכו וידפקו את הראש בקיר ויחזרו מאוכזבים מ3-4 נסיעות, וחלקם אומרים, אני לא מבין, הכל היה בסדר, יצאנו ואכלנו ושתינו וצחקנו ולא התקדמנו לשום מקום. כן, כי הם פשוט לא יודעים איך עושים עסקים בסין. לא, אני לא יודע. אם הייתי יודע, הייתי עושה, אבל אני לא יודע. שיבוא אליי. בכל מקרה, יש אנשים שיודעים, זה בדיוק. יש אנשים שיודעים, ויש גם, להחלטי, גם גופים כמו מכון הייצור שגם עוסקים בנושא הזה. אבל שוב, אני מאלה שחושבים שכל דבר, ואני בטוח שאלוף ידלין יסכים איתי, שכל דבר צריך להתחיל רגע אחד במחשבה, בתכנון, בללמוד את ה... לא רוצה להגיד, ללמוד את המודיעין, לתכנן תוכנית באמת אסטרטגית, ואחרי זה לעשות תוכנית עבודה, איך יוצאים לשם, לאיזה ענפים יוצאים לשם, לאיזה מחוזות יוצאים לשם, איך עושים את העבודה. ואני בטוח, למרות שאנחנו כבר 24 שנה ביחסים דיפלומטיים עם סין, להחלטי אנחנו בתחילת הדרך. ואני חושב שאם נעשה עבודה משמעותית ורצינית, אז העשור הבא שהשגריר מקווה שנכפיל את הסחר, אכן נכפיל אותו, וחלק משמעותי ממנו יהיה לטובתה של ישראל. תודה רבה לכם.